כבעל עסק, אתה יודע כמה חשוב לשמור על השטח שלך מאובטח. אבל האם ידעת שמצלמות אבטחה רבות מגיעות עם סיסמאות ברירת מחדל שניתן לפרוץ בקלות על ידי פושעים? הגן על העסק שלך ועל הלקוחות שלך על ידי שינוי סיסמת ברירת המחדל במצלמות האבטחה שלך. זה צעד פשוט שיכול לחסוך לך הרבה כאבי ראש. אל תיתנו לסיסמת ברירת המחדל להיות החוליה החלשה במערכת האבטחה שלכם. קח את הזמן לשנות את זה עכשיו.